של ישראל. אז הלילה ימשיך לרדת גשם ככה מדי פעם, בדומה למה שהיה לנו עד עכשיו. הדגש הוא בעיקר על הדרום ועל המזרח. חשש מפני שיטפונות קיים במהלך כל הלילה. יכול לרדת גשם בעיקר בדרום ובמזרח עד מחר בשעות הצהריים. טמפרטורות דומות למה שהיה לנו, אתם יודעים, בימים האחרונים. 15 בערים, 21 לאורך מישור חוף, 23 מעלות באילת. הנה מה שצפוי לנו למחר, אמרנו גשם בעיקר בדרום עד שעות הצהריים, לא חזק מדי, אבל יכול לרדת בעיקר שם. טמפרטורות לא מאוד שונות ממה שהיה לנו היום, זה אומר 24 מעלות בערים, 27 לאורך מישור החוף, 29 בצפון הנגב, 31 מעלות באילת, ותראו את התשקיף לחמשת הימים הקרובים. אמרנו מחר עד שעות הצהריים, גשם בעיקר באזורים הדרומיים ובמזרח הארץ, החשש משיטפונות הוא בעיקר הלילה. יום שבת יש איזושהי הפוגה, גשם יכול לרדת מדי פעם לאורך מישור החוף. מערכת חדשה נוספת שמגיעה פעם מהמערב, מהים התיכון, מערכת כזאת שיותר מאפיינת חורף, תגיע אלינו ביום ראשון, כנראה בשעות אחר הצהריים, ואז אנחנו מדברים על גשמים שירדו מדי פעם בצפון ובמרכז, לא בשעות הבוקר, בשלב יותר מאוחר של היום. זה יימשך למהלך יום שני ויחלש במהלך יום שני. אז מקומות שלא יראו את הגשם הלילה, אני מניחה שיראו את זה לפחות עד יום שני, טלי.